שום דבר, אין עבודה כמעט. שם אני אעבור, אני רואה, יש מטעים, הכל בסדר. אני לא אבוא ואומר, אותו אדם עכשיו הולך בפרדס שלו לבדוק מה יכול, לזרוע או מה לקטוף. זה לא העונה של הקטיף שלו, זה לא התקופה שלו. אני לא אומר, אז למה הוא הלך לפרדס שלו? ליהנות. יש ריח טוב, יש צל, הוא רוצה גם ליהנות. הדוגמה המוחשית זה בין שדה לגינה. בדרך כלל שדה עובדים בגינה, זה יותר פרחי נוי וכדומה. שם החילוק שאדם מותר ללכת לגינה שלו בשבת, והבאנו את המעשה של אותו חסיד שמופיע בגמרא שם, שהיה חסיד אחד, שאותו החסיד בא וראה בגינה שלו פרצה. מעיקר הדין מותר לו להרער ולחשוב, אני אתקן את הפרצה הזו. זה גינה, זה לא שדה. בשדה הסברנו, ניכר. בגינה, אני רואה אותו מסתובב בגינה, מה אני אומר? יצא לנוח שבת, מסתובב קצת בגינה. אני לא אומר, הוא עכשיו מחפש איפה הגדר שבורה כדי לתקן אותה. אפילו אחי, בגלל שהוא חשב על זה בשבת, הוא לא הסכים לתקן את זה, וזכה וגדל לו הצלף, הצלף הזה, על ידי זה הוא התפרנס, הוא וביתו. הבאנו את דברי רבנו הארי בליקוטי ש"ס, אומר שם, מי זה היה החסיד הזה, אתם זוכרים? צלוף חד. הוא גם רומז את זה, אומר צלף חד. אומר צלוף חד, אומר זה היה צלוף חד הצדיק. ככה הוא מכנה אותו, שצלוף חד כידוע לשם שמיים מתכוון. אבל עדיין חזר בתיקון הזה, בתיקון של שבת. הוא בא ותיקן את העניין של השבת, על ידי זה הוא גם זכה והייתה לו ברכה. לכן אנחנו תמיד... כן, זה אותו צלב. יש בזה אנשים שלוקחים את זה בשביל חומוס. סלט חומוס, שמים את זה בפנים, את האביונות. אני לא יודע להגיד לך אם עד היום, כשהייתי ילד, פעם ראיתי אדם אחד כותף. היה ליד הבית שלנו, חיכיתי להסעה של התלמוד תורה, ואדם אחד כותף, וזה שיח קוצני. אז אני הייתי סקרן, שאלתי אותו, למה אתה כותף? מה אתה נוגע בקוצים האלה? הוא אמר לי, לא, זה הפירות האלה, ושמים אותם בחומוס, זה משהו מיוחד. אני לא ניסיתי, אני לא אומר לך שאני יודע בבירור את הטעם של זה או משהו כזה, אבל בזמנם זה היה דבר מבוקש. אתה רואה שהוא וביתו התפרנסו מזה, זה לא משהו קטן. זה אותו רבי יהודה בר אילאי, שהיה לובש בגד, פעם הוא, פעם אשתו. היה עני לפני כן, פעם הוא, פעם אשתו, הבגד אחד. אחר כך היה להם פרנסה גדולה בזכות זה. זה ללמד אותנו כמה הכוח של השבת, ואיזה חומרה. חומרה בדבר המותר, זה לא שיש בזה איזה מחלוקת. גמרא אומרת, תראו מותר. מהחומרה הזאת, תראה כמה שכר הוא קיבל, זכה וקיבל, על זה שלא ירער בעסקה. אני מסכים שזה מאוד קשה. אדם שרגיל כל השבוע, הוא עובד כל השבוע, יש לו את העסקים שלו, הוא כל הזמן חושב. במיוחד אם הוא עצמאי, לא שכיר. אם הוא עצמאי, כל הזמן הראש שלו טרוד, איך הוא גודל, איך הוא מגדיל, מה הוא עושה עוד. מתי שאתה רואה אותו, כל הזמן הראש שלו בתוך העסק. אז תגיד לו בשבת לא לחשוב, זה קצת קשה, זה יהיה מותר להרער, אבל אם זה ערעור בדברים המעציבים, הוא הפסיד לשבוע הזה, והוא מערער על ההפסדים שלו, והוא נהיה עצוב. אתה רואה אותו, הוא מכונס לתוך עצמו, נהיה עצוב. זה לא מה שמרן אמר, שמותר לערער בשבת. כיוון שאסור להיות עצוב בשבת, זה כבר דבר שיהיה אסור לו לערער. או לפעמים יש לו באותו שבוע הזכרה של האבא או משהו, הוא מתחיל לחשוב על האבא שלו והוא נכנס לצער. במיוחד אם זה שנה ראשונה, עדיין שם הכאב הוא חדש, טרי, עדיין יש את הכאב. ככל שעובר הזמן, יש את הגעגוע, פחות את הכאב.
אז אולי בשאר הזמן זה פחות בעיה, אבל בתוך השנה הראשונה השתדל להרחיק עד כמה שהוא יכול את המחשבה מלהרער על אביו שנפטר וכדומה, שלא יהיה בתוך השבת בצער. אתה אומר, 9 קבין של דיבור, 10 קבין של דיבור ירדו לעולם, 9 נטלו אנשים. אתה יודע, בעשירים הם גם חולקות איתנו. זה לא שהעשירי אנחנו לקחנו לבד. זה חצי חצי. אז יש לנו 9.5. אני מסכים איתך, לכן יש לנו את ההלכה בתחילת הסימן, בתחילת סימן שינזיים. שם בסעיף א', מרן מדבר על כל דברים, מה שנקרא בלשון שאתה אמרת, הדברים הבטלים, שאדם לא ידבר דברים בטלים. שם אומר מרן, וגם דברים בטלים אסור להרבות. מרן לא נוקט בלשון אסור בכלל, אסור להרבות, דבר ראשון. בהמשך הרמה מביא, ובני אדם שסיפרו שמועות דברי חידושים הוא עונג להם, מותר לספרם בשבת כמו בחול. הרב גדולות אלישע, רבי אלישע דנגור, מביא שם, בסימן של זין סעיף א', אומר שכך דעת מרן. אומר, למה הוא לא הביא את זה? שמח על מה שכתב בבית יוסף. אבל גם דעת מרן, שמותר לדבר דברים שיש בהם עונג. עכשיו, אישה, כל דיבור שהיא מדברת, זה בשבילה עונג. אני לא מדבר, היא מדברת דברים עצובים, אבל הרבה יותר ממה שגבר נהנה מדיבור, אישה היא צריכה כל הזמן לדבר. זה הבריאה, כך דרך הבריאה. זה מי שמתלונן על זה, הוא מתלונן על הקדוש ברוך הוא. אין מה לעשות, ככה זה העולם. זה הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה ככה. לכן, בוודאי שלנשים אנחנו נקל לפי תרומת הדשן שהרמה פוסק להלכה, ולמעשה, בגלל שבית יוסף גם מביא אותו, אז הרב אלישע דנגור נוקט שבאמת זה דעת מרן. אנחנו נראה שם שסבא, כף החיים, סוברים שאדם צריך למעט בדיבור. אבל הסיבה העיקרית שם זה כולם מביאים את העניין של כמה המעלה של לימוד תורה ביום השבת. אבל גם נשים, יש פתרונות לנשים לקרוא תהילים, או בזמנן לאשכנזיות היה ספר שנקרא צאנה וראנה. זה היה ספר ביידיש שמספר את סיפור פרשת השבוע על פי המדרשים. אבל בימינו יש מלא ספרים שכל ספר וספר, אפילו ילד קטן, אם הוא יודע לקרוא, חלק אספו לעשות ניקוד. אם הוא יודע לקרוא עם ניקוד, הוא כבר יכול להבין הרבה מאוד מהפירושים על התורה, הרבה מאוד מהפירושים, מהדרשות וכדומה. יש הרבה דרכים גם לנשים. אני מסכים איתך שזה הרבה יותר קשה. הלוואי שאנחנו נשמר מכל זה. אבל המקל בדבר, יש לו על מי שיסמוך. אני לא אבוא עמכם בן אדם, אגיד לו, אתה מחלל שבת, ועל ידי זה הוא יתרחק עוד יותר. יש מי שפוסק שזה מותר בדבר כזה, אם הוא ישמע לי, אני אגיד לו, עדיף למעט, כמו שאמר השולחן ערוך, אסור להרבות. גם זה לשון קצת לא ברורה. מה זה אסור להרבות? כמה זה קצת, כמה זה הרבה? שיעור. אין שיעור בזה. זה לא, יש בזה לכאן ולכאן, אז צריך לראות בזה. מעבר לכך, אנחנו נראה כשנגיע לשם, יש גם שיחות, שיחות של דברים בטלים, שלמעשה הם שיחת מצווה. בשבוע שעבר שמעתי מהראשון לציון, הרב של ירושלים, הרב עמר, הוא במסיעת ישרים, בשיעור שלו, הוא הביא לגבי הדיבור. הוא אומר, לא תמיד הדיבור, המיעוט שלו טוב. הוא אומר, לפעמים אתה יושב עם בן אדם, ונדבר איתו כביכול מה שכואב לו בלב. הוא פורק, הוא מגיע ומוציא.
על ידי זה, אתה לא יודע מה עשית בשבילו. אתה לא יודע, יש כאלה שאתה תציל אותה מהתקף לב, או יש כאלה אפילו מהתאבדות. עכשיו, מעבר לכך, יש לנו את הדור הצעיר, הילדים שלנו, אנחנו צריכים לחנך אותם. היום חלק מהחינוך זה לדבר הרבה עם הילד, להיות חבר שלו. לא רק תעשה כך, תעשה כך. האבא לא אמור להיות השוטר של הילד. רק מה שעשו, יגיד לו אל תעשה, אל תעשה, ותלך תעשה כך, תעשה כך, תעשה כך. גם מדבר איתו, גם דברים בטלים, גם סיפור דברים באלמה. אבל המטרה שלו, שהילד ייהנה בבית ולא ילך להסתובב ברחובות עם חברה לא טובה. אז גם הדיבור הזה, זה כבר הופך להיות דיבור של מצווה. זה ודאי שיהיה מותר, אין שום בעיה בסוג דיבור כזה, או אדם מדבר עם אשתו. האישה כל היום בבית, כל השבוע אתה עובד, אתה בא בסוף שבוע, גם זה לא תדבר איתה, אז מתי כן? היא רוצה קצת לדבר. אם לא, יהיה בעיות שלום בית. אפילו אם לא יהיה ממש בעיות, מספיק שיהיה קצת פחות, זה כבר יוצר את הבעיה. בוודאי שדברים כאלה לאדם יהיה מותר לדבר. אתה רוצה להמעיט? תמיד על חשבונך, הלכת לבית הכנסת, בסוף התפילה, אל תדבר עם כל החברים שלך, אל תדבר לא על הממשלה ולא על מספר השרים, ולא אם יהיה ראש ממשלה חילופי או לא יהיה ראש ממשלה חילופי. זה אל תדבר, זה אני מסכים לך, אל תדבר, תחמיר על עצמך. אבל ברגע שזה מגיע לבית, בזה צריך לשים לב איך אנחנו נשמרים מהדבר הזה, שלא יהיה יצא שכרו בהפסדו. נמשיך, סעיף ט', אומר לנו מרן, אסור לומר לנו יהודי שייך חוץ לתחום בשבת אחר קרובי המת שיבואו להספידו. אבל חולה תקיף לאלמה ואמר שישלחו בעד קרוביו, ודאי שרי. המורדכי מביא לנו את הדוגמה הזו לגבי אם מותר לשלוח גוי בשבת שילך לעיר הסמוכה ויגיד להם שנפטר מת. מה המטרה? שמיד בצד השבת כבר יצאו לדרך. בזמנם לא היה טלפונים, לא היה שום דרך להודיע. הדרך היחידה לשלוח שליח. וכדי לעשות את הלוויה מוקדם, רוצים להגיד לגוי שילך ויומר. יש פה איסור אמירה לגוי, שבות. אבל אנחנו צריכים לחשוב על עוד דבר. כשאני אומר לגוי לעשות מלאכה דאורייתא, זה איסור דרבנן. אבל אם אני אומר לגוי לעשות מלאכה מדרבנן, זה נהיה עוד דרגה יורד, נהיה שבות לשבות. אם כן, יש לנו לקמן בסימן שין זין, סעיף A, מביא לנו מרן, ששבות לשבות במקום מצווה מותר. אם כן, למה המורדכי אומר לנו כאן שאסור לשלוח את הגוי להודיע לקרובי המת כדי שיבואו ללוויה? זה שבות לשבות במקום מצווה. הרי אם הם יבואו ללוויה, זה כבודו של המת. זה שבות לשבות במקום מצווה שיהיה מותר. עונים על זה הפוסקים. שבת. לא. זה לא הסיבה. הסיבה היא, זה שבות לשבות במקום מצווה של מחר. מתי הלוויה תהיה? מוצאי שבת. הלוויה לא תהיה בשבת. אז מתי המצווה? המצווה מחר. שבות לשבות לצורך מצווה של מחר, בזה אנחנו לא מתירים לבוא ולעשות שבות לשבות. מה שהתרנו אמירה לגוי במקום מצווה, זה כשיש לזה צורך בשבת עצמה. נביא דוגמה, בן אדם שעכשיו בבית הכנסת אין אור, וקוראים לגוי להדליק את האור, והתאורה היא לדים. אני בכוונה לא רוצה להיכנס לסוגיה השנייה של בעל האיתור שאומר ששבות במקום מצווה דרבים מספיק. לא צריך שבות לשבות במקום מצווה. מספיק דרבנן אחד. שם לפי שיטתו אפילו איסורי דאורייתא מותר להגיד לגוי בשביל צורך מצווה דרבים. אבל גם לחולקים. שבות לשבות במקום מצווה, דעת מרן, שמותר. היום התאורה של הלד היא מדרבנן. כל הפעולה שלה היא מדרבנן. כשאני אומר לגוי, זה הופך להיות שבות לשבות במקום מצווה. יהיה מותר לי לומר לו, בין אם זה בבית הכנסת או אפילו בחדר לימוד. בן אדם עכשיו נכבה לו האור בחדר לימוד שלו, רוצה ללמוד, אין לו איפה ללמוד עכשיו בריכוז, הולך וקורא לגוי, בחדר שלו יש לו תאורת לד, מבקש מהגוי, אומר תדליק לי.
שבות ושבות במקום מצווה יהיה מותר. אבל כל זה לצורך מצווה של היום. אבל לצורך מצווה של מחר, בזה לא אומרים ששבות ושבות במקום מצווה לצורך מחר יהיה מותר. אמנם יש ספר גזע ישי שכתב שגם לצורך מצווה של מחר מותר, אבל לפי זה המרדכי יהיה מוקשה למה אסור לומר לגוי ללכת ולהודיע לקרובי המת. דבר נוסף שמרן נוגע בסעיף הזה זה לגבי חולה שעומד למות. הוא אומר שישלחו בעת קרוביו, שהקרובים האלה יתפללו עליו, או שבת או מוצאי שבת, שיבואו ויהיו איתו. שבת אפילו? שולחים בשבת. לא, אבל מתי הם יבואו? הגוי יגיע. ונראה עוד רגע איך מדובר. אבל קודם כל שמותר ללכת לשלוח את הגוי. אפילו שהגוי מחלל שבת או עובר תחום שבת וכדומה, מותר ללכת לגוי. השאלה היא למה? התשובה היא כיוון שהחולה הזה שעומד למות, כל דבר הכי קטן יכול לזרז את המוות שלו. בלשון הגמרא זה נקרא לייתו ודעתה. אנחנו צריכים ליישב דעתו של אותו החולה. אז אם הוא מבקש, רוצה שעכשיו ביציאת הנשמה שלו קרובי המשפחה יבואו, מותר לשלוח גוי שילך ויביא אותם. למה? כשהם באים איתו הם עושים איסור דרבנן. איסור דרבנן יהיה מותר. יותר מזה, אפילו לרכוב על הסוס, הרי לרכוב על הסוס גם כן זה איסור מדרבנן. איסור מדרבנן גם כן, כמו שאנחנו מתירים לומר לגוי, גם התירו לבוא ושירכב על הסוס. אבל גם על אופניים יהיה מותר. אבל העניין הוא שם לגבי הסוס, אמרו שיחליף את הבגדים, שהוא יהיה חילול השם שהוא רוכב. הרוכב, אותו היהודי שהולך לקרובי משפחה שלו, שיחליף בגדים. אם הוא ילך עם הכובע וחליפה על הסוס, יגידו את זה עם חייל שבת. אותו דבר גם עם האופניים. כל הדברים האלה היום בימינו לא כל כך מציאותי. זה מצוי עם הרכב. מגיע הגוי עם הרכב, שם ייכנס לרכב, הגוי יפתח את הדלת ויקח אותו, יהיה מותר. דוגמה נוספת, אותו האדם חסיד של מורו ורבו, הוא יודע שהתפילה של הרב שלו פועלת ישועות. הוא מבקש בשבת, תלכו תבקשו מהרב ברכה. יש לנו שם גוי בבית חולים, אנחנו אומרים לו תתקשר לגוי שנמצא ליד הרב, או לך עכשיו תיסע באוטו, תגיע לרב, תבקש ממנו להתפלל. האם זה מותר? גם כן, היות וזה מיישב דעתו של האדם, יהיה מותר שילכו לאותו הרב. הרב, דווקא אצלנו הרב אמר, אם אדם שכח משהו במכונית בשבת, אל תלבש ציצית, תלך תפתח את המכונית. אם הבינו שהוא דתי, אז יש לו יותר. הרב לכם בגדים על הסוס, נשמע הפוך ממה שהרב שלי אמר. יש הבדל, שאני פותח דלת של רכב, יש מציאות שזה יהיה ביתר. מדבר כנראה באופן שנתקעו. אין חשמל. ברכבים הישנים, או שאין מצבר או ברכבים הישנים. ברכב חדש אין דבר כזה בלי אור. גם אם אתה לא מדליק את האור של תאורת סביבה של הרכב, בלוח שעונים נדלק. אבל ברכבים הישנים, שלא היה את זה, או כשאין מצבר, כשאין מצבר לא נדלק שום דבר, הוא רוצה לפתוח. וזה, אז יש דרך של היתרים. אני אראה עכשיו יהודי שומר תורה ומצוות, פותח דלת של אוטו, מה אני אגיד? הוא ניתק את המצבר, זה מצוי מאוד, מי שהיה שבת במירון, רואה שם את זה הרבה. הרבה אנשים, אתה רואה אותם, הם נמצאים במכוניות שלהם, במיוחד אם יש לו רכב גדול, הוא אוכל שם, יושן שם, הכל באוטו, והוא מנתק את המצבר בערב שבת. בזה, כשאני רואה אותו נוגע באוטו, אני לא אבוא לחשוב. אבל לרכב על הסוס, אין שום דרך של היתר לרכב על סוס. אז שם, ברגע שאני רואה אותו רוכב על הסוס, אני אבוא ואגיד מה הולך פה. אז אם הולך בגדים של גוי, אני לא אבוא לחשוד בו. היום בזמננו, עם כל המציאות, אם אני רואה אופנוע של הצלה או רכב, אפילו רכב אזרחי, אבל יש להם את הווסט שלהם, שהם הולכים להציל חיים, וזה הסימן היכר, לא תגיד להם להחליף בגדים.
במיוחד שהם הולכים במקשה פיקוח נפש, שם אין זמן להחליף בגדים ולא שום דבר. יש להם את הווסט שלהם, שמים את זה עליהם. זה גם אם אין לו את המנורה, לא לכולם יש את המנורה הזו, גם אם אין לו את המנורה, יש לו את הווסט הזה, זה הסימן עקר. אבל פה במקרה של הגוי שאנחנו רוצים שילך להביא, גם אם אין לו סימן עקר, היות זה רק דרבנן, יהיה מותר. פתח הדביר מביא סיפור, אומר שם, בשנת תף קוף עין דלת, לפני 200 שנה, קצת יותר 200 שנה, היה שם מגפה. ראובן ניגח ביום שבת קודש, ושימון אחיו היה בכפר, והיה חולה, רוצה שאחיו יתפלל עליו, וגם לצוות אותו מה יעשה עם בניו הקטנים. הוא אומר, לכו תודיעו לו, ואומר שהיה מותר ללכת להודיע לו, שלחו בשבת להודיע לו שאחיו במצב קשה, ושיעשה לו תפילה ומי שברך, ושיבוא לאח שלו כי הוא רוצה לצוות אותו על הילדים. הוא אומר, אין בזה שום נדנוד איסור, זה מותר. המציאות היום, יש לנו את ההיתר הזה, שמותר לאדם ללכת עם אשתו כשהיא יולדת, או האימא שרוצה ללכת עם הבת שלה. רוב נשים צריכות את אימא שלהם בחדר הלידה. יש כאלה, גם שמעתי הפוך, פעם אמרתי זה בשיעור, אז מישהו אמר לי, אשתי לא יכולה ללדת עם אמא שלה באזור. אמרתי לו, מה, הן אוהבות? אמר לי, לא, הן חברות הכי טובות. אמר, אבל האמא שלה היסטרית, אמרת, היא לא מודיעה לה. רק אחרי הלידה היא מתקשרת, אומרת, אמא מגיע לי, מזל טוב, ילדתי. טוב, זה דוגמה חריגה. אבל בדרך כלל, אישה צריכה את אמא שלה לידה. וזה מאוד משמעותי, ולכן החזון איש התיר שהאדם יעלה לאמבולנס, אפילו שהוא מוסיף משקל, בגלל לא שורפים עוד דלק, שיעלה לאמבולנס עם אשתו או האמא תעלה עם הבת שלה, כדי לעזור לה בלידה, וזה דבר שהוא מותר, זה אפילו אם האמא לא מיילדת, לא אשת מקצוע, היא רק נמצאת שם לפייס אותה. אנחנו לומדים את הדין הזה, למדנו אותו גם כן למעלה, לגבי יולדת שמבקשת שידליקו לה את האור. מותר, אפילו מלאכה דאורייתא שם, אתירו. לא רק ביולדת שהיא רואה, גם יולדת שהיא עיוורת. כשהיא אומרת, מותר להדליק לה את האור. תגיד, היא לא נהנית מזה, תשקר עליה. תדע, כן, כן, הדלקנו. יש לנו חשש שאחר כך, אפילו אם היא לא תרגיש, שפתאום מישהו יפלוט, אני לא רואה טוב, משהו כזה, והיא תאבד אמון במערכת הרפואית, יכולה להגיע למצב סכנה. לכן, זה ההלכה שלנו, שמותר לבוא וגם לנסוע מצד אחד, מצד שני, גם לשלוח גוי שילך לרב שיתפלל. כל זה שמדובר ברב, תלמיד חכם, מפורסם, ירא שמיים. אבל אם הוא זכה, במרכאות כפולות, להיות חסיד של איזה בבא, הוא אומר לגוי, תלך אצלו, תגיד לו, אני אביא לו גם במוצאי שבת את הכסף שהוא רוצה על הברכה, אל תדאג, אני אביא לו. אתם יודעים, בבות זה עבודה, הם לא עושים בעבלה או לא, שלא יש שר שבת, אני לא יודע, צריך לשאול אותם. אבל אותם הבבות, זה גם בימות החול אסור ללכת לשם, לא רק ביום השבת, זה קודם כל הברכה שלו, אין בה שום דבר. תיקחו ותבררו על כל הבבות שאתם מכירים, אף אחד מהם לא למד בישיבה. יותר מזה, תשאל מי הרב שלו, או הרוצה לשקר הרחיק ידיו, הם אומרים לך כל מיני רבנים שמתו, שאתה מגיע שואל, הוא חומר פתאום, לא היה אף פעם מצוותו הרב, או אנחנו לא יודעים. אומרים לך ככה, אנחנו לא יודעים. כל מיני כאלה או שהם מחשפים או שהם רק משקרים והם מחלקים ברכות לרוב ויש להם לפעמים גם מאות מאמינים שעומדים בתור לקבל אצלהם ברכה וסימן לדבר אצלהם אין בחינם, אתה בא צריך לשלם. אומר לך יש תיקון כזה, יש ברכה כזו, יש להם מחירון לכל דבר וגם זה תלוי עם איזה רכב באת לשם, או משהו כזה, הם בקיאים, הם יודעים את כל הדברים, יודעים אם יש לך כסף, אין לך, הם ייקחו למך כמה שיותר.
זה אסור ללכת אליהם גם בימות החול. מי שהולך אליהם עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. איזה לפני עיוור לא תיתן מכשול יש פה? גם משקר אותם, גם גונב אותם. חכם בן ציון היה אומר, מי שהולך לבקש ברכה מאדם שגובה כסף על הברכה הוא טיפש, והמברך בשביל כסף הוא גנב. מי שתולה את הברכה בכסף, כולם עושים ככה? חכם משה צדקה, הלכת אצלו פעם? פעם ביקש ממך שקל אחד? או אפילו 10 אגורות? חכם שלום כהן, פעם ביקש ממך משהו? הרב עמר, הרב יצחק, הרב יצחק כהן, גם כשהם מבקשים משהו, הם אומרים לך, תשמע, יש לנו ישיבה, הישיבה עכשיו בקשיים, יש לך אולי לעזור? אבל הם לא נותנים לך את הברכה רק בגלל שתביא כסף, ואם לא, לא יברכו אותך. אתה צריך לתת כסף, הרב. מה? צריך לתת משהו. מה, מי החליט? איך? מי החליט צריך לתת משהו? אבא שלי כל החיים בירך בחינם, תאמין לי, והברכות שלו התקיימו מצוין. לא צריך לתת. הוא היה מספיק צדיק. הרב, שברכת החול, שברכת החול. שברכת החול? רבי אברהם מונסה. רבי אברהם מונסה היה אומר, שברכת החול, תיקח סוכריה, תברך שהכל. כל הפדיונות ודברים מעין אלו, אני יודע שצריכים לשלם כסף. אתה הולך שיעשה פדיון נפש, אתה הולך למקובל שיעשה תיקון קרת, הוא מהשקיע ער, וכל היום למחרת הוא צם. אדוני, אתה רוצה שיעשה לך? תשלם, זה אני מבין. או עושים פדיון נפש. פדיון נפש, אמר לי אדם שעושה, אומר, זה משפיע עליי במשך כל היום כולו. אז מובן, בן אדם, הוא לא עובד אצלך. אבל כשאתה בא עכשיו לרב, אומר לו תברך, והוא, יש לו מחירון, $1,000, $10,000, $30,000, $50,000, על זה חכם בן ציון אמר, מי שלוקח גזלן, אתה רוצה שהברכה תחול? מי אמר שהיא לא יכולה לחול על מצוות צדקה של שקל אחד? מי אמר שצריך שיהיה 100 שקל או 1,000 שקל? עוד פעם, כשאדם נותן מעצמו לצורך הישיבה, לצורך הכולל, ואפילו לצורך הרב. אני עכשיו אוהב את הרב שלי, רוצה לקנות לו אוטו חדש. רוצה לקנות לו ספה חדשה לבית, רוצה לתת לו 1,000 שקל שיהיה לו בכיס. זכותי לתת, כמו שאני נותן לכל אדם, זכותי לתת גם לרב שלי. אני מכיר רבנים שסרבו לקחת, אני מכיר גם כאלה. אבל זה לא הופך את אותו רב ללא בסדר. אם יש לו תלמיד שנותן לו, זכותו לקבל. אבל לבוא וכל אחד שמבקש ברכה, לקבוע לו תעריף ולגבות ולשלם. בסדר, כל גדולי ישראל, כל גדולי ישראל כבר כתבו את דבריו. זה אבא היה נוהג לומר על כאלה, אומר, הם בקיאים בסדר נשים וסדר נזיקין. בדרך כלל אתה רוצה לראות אם יש קדושה במקום או אין, זה תלוי בשני הדברים האלה, בכסף ובנשים. ובדרך כלל בכל הבאבות האלה שלוקחים תשלום על ברכות, כל אלה שלוקחים תשלום על ברכות, בדרך כלל בתור תראה גם כן יש עזרת נשים, לא רק הם לא מברכים רק גברים, הם יש להם גם קשר עם נשים. בדרך כלל זה הולך ביחד, נשים ונזיקים, זה מחובר. זה שתי סדרים בשס, בדרך כלל זה הולך יחד. מי שגונב גם פחות מקפיד על שמירת העיניים ושאר הדברים. זה הדבר הזה אנחנו צריכים לדעת ולשים לב בכל הדברים האלו. בדרך כלל, כל מקום שגובים כסף, אל תתקרב, שומר נפשו ירחק מהם. אני כן, יש מציאות שהרב מגיע ואומר, רבותיי, אנחנו עושים דינר. ובדינר הוא עושה ברכה יותר חזקה לאותו האדם שתרם. זה מובן, גם הרב הוא בן אדם. הוא מבקש ממך לתרום, אתה מוציא מהכסף שלך הרבה כסף, אז הוא עושה לך ברכה ומבקש הרבה יותר מאשר מבקש בברכה רגילה, כיוון שאתה תרמת עכשיו לישיבה שלו, לכולל שלו, בזכות זו יחזיק את התורה. פעם היה אדם אחד שתרם לאבא כסף,
חזון יעקב. אחרי תקופה, בא תורם קבוע, היה בדין תורה, והוא בא אצל אבא לדון. ושאלתי את אבא, אתה לא פסול? הוא תורם שלך. אבא אמר לי, לא, אני לא פסול. אמרתי לו, למה? הוא אומר, אני לא קיבלתי ממנו אפילו שקל אחד. אמרתי לו, מה פירוש? הוא עוזר לך כל חודש. הוא אומר, הוא עוזר לי? הוא עוזר לחזון יעקב, הוא עוזר לשיעורים. מה אני קשור לזה? אני לא קשור לזה, הוא לא עזר לי. הכל אליי שלו. עדיין, לא שלו, הוא לא לקח מזה כסף. בסדר, עד כדי כך הוא היה אמיתי, שהוא יכל לומר, אני לא קיבלתי ממנו כלום. לי הוא לא עזר. בואו, דם אותו. ולעומת זאת, פעם היה בן אדם שלא, אבל לא היה קרוב אליו מאוד, בתור חבר. כשבאו לדון, אמר להם, אני מרגיש קרבה מאוד חזקה לאותו האדם, אני לא רוצה לדון. הייתי שם בבדין באותו פעם, אמר להם, השני אמר, הרב אף על פי כן. אנחנו באנו למרות שאנחנו יודעים שהרב אוהב מאוד את הצד האחד, אני מוכן לקבל למרות זאת. אמרו, טוב, אבל תדע לך, זה רק בגלל שאתה מקבל אותי כדיין, למרות שאני פסול, כי אני מרגיש שאני פסול. אתה רואה לכאן ולכאן, אתה רואה שהקשר בין תרומה למוסד של הרב לבין הרב עצמו, זה לא אומר כלום. וכשהרב מבקש תרומה למוסד, גם אם הוא מברך, לא קרה שום דבר. הייתי פעם בדינר אחד, מכרו קריות של ברית. בדרך כלל אתם יודעים, יש איש שיווק, אז הוא בא ואמר, כל מי שיקנה את זה, ייפקד בזרע של קיימה וכו' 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 וכו'. הוא סיים, הראש ישיבה של אותה ישיבה, לקח את הרמקול ואמר, לפני שמוכרים את זה, אני רוצה להגיד לכם משהו אחד. כל מה שהוא אמר, יכול להיות והקדוש ברוך הוא יחליט לתת זרע של קיימה למי שיתרום לישיבה, אבל אני לא מבטיח שום דבר, אין הבטחה, גם מי שיקנה את הקרית, אין בזה שום הבטחה, הקרית זה רק כדי שתתרמו לישיבה. ואז הוא אמר תמכור. למה? הוא היה תלמיד של חכם בן ציון, הוא חשש לעניין הזה שלא יהיה חס ושלום גזלן. אז הוא הודיע מיד, הוא הזיק לעצמו עוד באותו רגע בדינר, אבל הוא היה מתקיים, היו מרננים אחריו. לא רק הוא מרננים אחריו. גם אם זה היה מתקיים, חכם בן ציון לא דיבר רק על ברכות שלא מתקיימות. גם אם הברכה תתקיים, אסור לגבות כסף. כן, אסור, גזל. אתה רוצה? אם יתקיים ואתה בא מעצמך אחרי זה לתת לרב כסף, זכותך. אבל כשהרב אומר לך מראש, תביא לי $10,000, אני מושיע. מה זה דבר זה? לא, יש, היו כאלה. זה אסור? אומרים כאלה, אני לא יודע, גם זה יתקיים, אבל אני אתן לך בסוף. גם סכום נמוך, דין פרוטה כדין 100. אם הוא מחייב אותך לתת כסף, תברח ממנו כמו מש. הבאתי לך רשימה של רבנים שמברכים בחינם, לא צריכים לשלם כסף. אני הרבה פעמים ראיתי את סבא, אף פעם לא ביקש מאף אחד כסף בברכה. והיה מברך ובוכה עם האנשים לפעמים, וגם סיפורים מאוד קשים. אף פעם לא ביקש מהם כסף. היו באים תורמים, היה מבקש מהם לעזור למוסדות שהוא מכיר. כן, אבל לא בגלל הברכה. לא בגלל הברכה לבוא לברך ולגבות כסף. זה דבר שצריכים לדעת. אתה שמעת על מישהו, אומר לך, מה זה? בדרך כלל יש להם גם יחסי ציבור. יש להם פרסומות וכו', כדי שאתה צריך, יש להם גם הכנסות כדי לממן את זה. רוצים שתבוא אצלהם. כל אחד שגובה כסף, אל תלך אליו. אל תלך אליו, עדיף תישאר בבית, תתפעל לקדוש ברוך הוא מעומק הלב. פעם היה אדם אחד שאבא לא הצליח לשכנע אותו. אז אבא אמר לו, כמה יעלה לך הנסיעה? הזמן וכו', עם העבודה שלך וכל הכל הכל. אמרו, תיקח את הכסף הזה. שים בצדקה בכל אברכים. ברור שתראה ישועה הרבה יותר גדולה ממה שתיסע לשם, תעמוד בתור, תקבל ברכה ותחזור לירושלים ותיתן שם גם כסף. אומר, כל זה ודאי שעדיף לך להישאר בירושלים ולתת את הכסף הזה לצדקה. טוב, שם כי הוא לא צריך לשכנע אותו בצורה פשוטה לא ללכת. אבל הדרך של אבא תמיד הייתה, הוא למד את זה מרבו חכם בן ציון, והיה אומר את זה בשיעורים, היה חוזר על זה הרבה, והיה גם מזלזל בהם כל פעם, היה אומר, הם אומרים שהם זוכים לגילוי אליהו הנביא. אתה יודע, יש הרבה, זה אליהו הנביא, פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, אני יודע כמה הם זוכים. יש רב פעלים,
כותב שאפילו הרשש בשלום שרבי, בשלום שרבי, שהיה מגדולי המקובלים שהיו, לא זכה לגילוי אליהו. הוא זכה שאליהו הנביא התעבר בו בנשמתו, אבל לא זכה לגילוי אליהו כפשוטו. אם הרב בן איש חי אומר את זה על הרשש, אז בני דורנו יזכו לראות ככה את אליהו הנביא? אין דבר כזה. איך הוא יפטר חודש על יתרום? בסדר, אז הוא גנב. מי שצריך למכור לך כל מיני סיפורים כדי שתתרום לו, וזה אליו ולא לצדקה, לצדקה יכול להיות שמותר לשקר. יש פסק של הרב אלישיב שאומר, יש דין שקופים על הצדקה. אז מותר גם קצת לשקר, זה בגדר קופים על הצדקה. אני מספר לך שכל מי שתרם לקופה הצדקה הזו, כל הדברים נושאו, ובזכות זה אתה תורם. אבל הרב אלישיב, זה נקרא בגדר קופים על הצדקה, ויהיה מותר. אבל זה שזורך לקופת צדקה, לא שזורך לקופת הרב. זה שזורך לקופת הרב, זה אין יותר. אני זכיתי שהרב ביצון אבא שאול מעט לבנים שלי. בשום פנים באופן לא רוצה לקבל כסף. לא רק שלא ביקש, באתי לתת לו, לא, בשום פנים. כמה התבקשתי להתחנן? לא רוצה. ראינו כתב יד של אבא. והיה מורח ממנו. ושם, אבא כתב, גם, לא רק תשלום, גם מתנה גדולה לא הסכים לקבל. אפילו מתנה גדולה. למה? על חכם בן ציון, מספר על חכם בן ציון, הוא אומר, כל פעם שהוא היה בא למול, גם את האחים שלי הגדולים, חכם בן ציון מל, אצל השאר כבר הוא לא יכל, אבל כשהוא היה מועל, אבא הזמין אותו למול, ואף פעם הוא לא הסכים לקחת לא כסף, או גם לא מתנה גדולה. לא דבר שהוא חשוב. מותר לו לקחת, אין ספק. יש עוד מועלים, אתה לא חייב להביא אותו, וזכותו לקחת. אבל הרבה גדולי ישראל שמלו לא הסכימו לקחת תשלום מגודל המצווה. זו מצווה כל כך גדולה, לא רצו לקחת תשלום. אבל שמעתי שיעור של אבא בנושא, הוא אמר שלפחות תדבר עם המועל, תיתן לו אולי שקל אחד או שתיים. זה לא בשביל למכור את המצווה. כדי, לא, תסביר לו את הסוגיה, הוא תלמיד חכם, נכון? תגיד לו, כדי שיהיה יד פועל כיד בעל הבית. נכון שלוחו של אדם כמותו, אבל שלוחו של אדם כמותו, מצווה בו יותר מבשלוחו. עדיף שאני אמול, לא המועל. נכון שאני לא יודע מילה, אבל עדיין, תגיד, לך תלמד עכשיו ללכות מילה, תלמד למול, כדי שיבואו ילדים, תמול אותם, מצווה בו יותר מבשלוחו. אז בזה יש שיטה בפוסקים שיד פועל כיד בעל הבית אם אני משלם לו כסף. אז תגיד לו, אני רוצה שיהיה ממש לא רק שליח, אלא שיהיה יד פועל כיד בעל הבית. אני אזכור אותך. אתה לא רוצה מתנה גדולה, אני מבין, אני אתן לך סכום קטן. אני בברית שהייתה לי, ברוך השם, בל"ג בעומר, היה לנו ברית, היה המועל הרב יוסף אורן. לא, הוא לא רוצה לקחת. הבאתי לו כסף. לקח? לא. הוא לא רצה. אני יודע שיש מקומות שהוא כן לוקח, אני לא יודע איך זה עובד אצלו, אבל הבאתי לו והוא לא הסכים לקחת. אז אמרתי לו את הטענה הזו, שיהיה יד פועל כי יד בעל הבית. אז הוא לקח, הרים את זה, אבל זכיתי בזה, עכשיו קח את זה מתנה. טוב, עשה את זה בצורה כזו. אבא שבי לו, אבא שבי לו, אבא שבי לו, אני לא נכנס, אני יודע ש... עושר נפש למצווה הזו, אשריו ואשריך את כל. שמעתי גם על הרב של נתיבות, הרב פנחס כהן, הוא מלמד כל מי שרוצה ללמוד מילה, אבל בתנאי שלא ייקח כסף בכל החיים שלו. הוא עצמו לא לוקח כסף, אבל גם הוא מלמד, אם אתה תעשה בחינם, הוא ילמד אותך. הוא רוצה שיהיו כמותו, הרבה חכמים שמעתי. לעומת זאת, יש מועלים שזה הפרנסה שלהם. הוא צריך להתפרנס, הוא יושב לומד, הוא רוצה גם להתפרנס. זה מה שנקרא השלמת הכנסה שלו. הוא מקבל 400-500 שקל על ברית, הולך 5-6 בריתות בחודש, יש לו עוד איזה 2,000 שקל בחודש הכנסה, מגיע לו, במיוחד אם הוא תורח. יש, הייתי פעם ברית בירושלים, מגיע מועל מבני ברק, ושאלתי את אבי הבן, הוא אומר, אפילו דלק הוא לא מוסכים לקחת. לא מוכן. דלק להביא לו, הוא לא הסכים. אשריו ואשרי חלקו, אשריו ואשרי חלקו. אבל אני מבין שאם יבוא מועל ויגיד לי שהוא צריך שכר, הוא צודק.
לאולם אני אשלם, נכון? כן. למלצרים אני אשלם, נכון? כמה? לכולם אני אשלם. הוא מבקש 1,000 שקל. אם הוא מבקש מראש, אם הוא מבקש מראש, ועל דעת זה הזמנת אותו, תשלם לו מה שהוא אמר, כן. אתה לא חייב להזמין אותו. לא, אבל אם הוא אומר את זה בעולם, בעולם הוא מבקש את ה... אם הוא אמר לך מראש, כשהזמנת אותו בטלפון, לא אמר מראש, הזמנת אותו. אז יש סכום המקובל, אני לא יודע להגיד לכם כמה הסכום המקובל, אני לא יודע, זה משהו אחר, סכום המקובל זה משהו אחר, זה צריך לתת. מעבר לכך, אתה יודע, בוא, תגיד לי מראש, זה משהו אחר. אבל לא צריך להסתכל על התשלום, על מצוות, כאילו מה קרה. כמו שאמרתי, לצלם אני אשלם, רק לרב אני לא אשלם, גם לרב מגיע, גם לא, גם למוהל מגיע. יש דבר אחד שלא שמעתי אף פעם שמשלמים, סנדקאות. להפך, שמעתי הפוך, יש אנשים שמשלמים כדי להיות סנדק. זה יודע למה? יש בזה סגולה לעשירות, בסנדקאות יש סגולה לעשירות, אז בזה הרבה, זה מצווה כל כך גדולה, הרבה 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 קופצים עליה. אבא, להזמין אותו לשמחות היה דבר קשה. בדרך כלל, מאוד קשה. סנדקאות, אם זה לא מתנגש עם השיעורים, הוא היה הולך. פעם התקשר בן אדם מצפת. אמר לו, נולד לי בן, אני רוצה שכבודו יהיה סנדק. אמר לו, אבל אתה בצפת ואני בירושלים. אמר לו, אני אשלח לך אותו. אבא אמר לו, אני מוכן, בתנאי שהברית תהיה בנצח חמה. אמר לו, מה הרב? אמר לו, אני אצא מירושלים באמצע הלילה, נגיע, נתפלל אצלכם בצפת נצח חמה, נעשה מיד ברית מילה ואני אצא לירושלים חזור, כדי שאני אספיק להגיע לשיעור הראשון שלי בזמן, שאני לא אפסיד שום שיעור. אם אתה מוכן, אני אבוא. אם לא, ההלכה אומרת שלא מבטלים תורה דרבים בשביל מצוות סנדקאות. אם אתה רוצה, תגיד לי. אמר לו, כן. עד כדי כך, שאבא היה מוכן לטרוח בשבילו עד כדי כך, אמר כן, בשתיים בלילה באו לקחת את אבא. לקחו את אבא לצפון, לצפת, היה סנדק בנצח חמה, מיד אחרי הנץ, וחזר לירושלים. זה מצווה גדולה מאוד, להיות סנדק, זו זכות גדולה מאוד, יש בזה מעלה. כמו שאמרת, יש אנשים שכשנותנים להם סנדקאות, הם משלמים את כל האירוע, העיקר תן לו סנדקאות. טוב, יודעים להעריך את המצווה הזו, מצווה גדולה. אבל שאר הדברים, כמו שאמרנו גם בשבוע שעבר, ברגע שאתה תיקח מועל, שאתה משלם לו, הוא יבוא בזמן. הוא יעשה את המילה כמו שצריך. הוא יבוא לבדוק את הילד אחר כך, וכולי. ברגע שאתה לא משלם לו, אז הוא לא כל כך מחויב. אם עכשיו יש לו איזה תקלה, משהו, לפעמים הוא יזלזל. עוד פעם, כמו שאמרנו, יש את המפורסמים שהם באים בחינם, ולמרות זאת הם מאוד מקפידים ומגיעים בדיוק בזמן, זה אשריהם ואשרי חלקם, הם מיוחדים. אבל בדרך כלל, כשאתה לוקח מישהו שאתה צריך שיהיה בעל מקצוע, אתה צריך לשלם לו. יש ארגון נקרא ברית יוסף יצחק. זה, הם עושים בריתות בכל העולם. וזה לאנשים שתגיד להם, תביא דלק, תגידו לך, אז אל תעשה ברית. מה הם עושים? הם אומרים למועד, יש לך ברית בחיפה מחר. תמצא נהג. למה שאני אסכים לקחת את המועל בחינם עד חיפה? המועל אומר לך, אתה רוצה סנדקאות? תיקח אותי לחיפה, תחזיר אותי, אתה תהיה הסנדק. אתה רוצה? בוא. וככה לוקחים והולכים, דרך זה מצאו איך לסבסד, והמועל אבל מועל בחינם. המועל מועל בחינם, הם מה לעשות. אבל מי אמר שהזוג יתנו לו לתת... מבקש מהם את זה מראש, אמר להם את זה מראש. סבא מביא דוגמה נוספת, לגבי חייל שנפצע קשה בקרב, מגיע לבית החולים ומבקש שיקראו להורים שלו. אומר סבא, על ידי יהודי יהיה אסור לקרוא, אבל על ידי גוי יהיה מותר לקרוא. כל זה כשהוא בהכרה, הוא רוצה שהמשפחה יהיו לידו והוא בהכרה. אבל אם הוא בלי הכרה, הוא איבד הכרה, ביקש ואיבד הכרה, בזה לא צריך, גם לא על ידי גוי לא צריך לומר כלום, רק במוצאי שבת יגידו למשפחה שהמשפחה תבוא. מה? מה אתם בן זה ליולדת? ביולדת היא נוסעת גם ככה לבית החולים, הוא מצטרף איתה, עולה איתה לאמבולנס, או האמא עולה איתה לאמבולנס, גם ככה היא כבר נוסעת לבית החולים. פה זה ללכת על ידי, להודיע על ידי יהודי, הבן כבר בבית חולים, הגיע משדה הקרב.
בזה יהיה אסור, אלא אם כן זה יהיה ידי גוי. אלא, אבל הצבא היום לא עלינו. הצבא היום, אם קורה משהו, לא עלינו. בצבא, למישהו ישר, בשבת. הצבא שלנו פועל בהרבה מאוד דברים, לא כפי שאנחנו היינו מצפים לפי התורה ולפי ההלכה. דתי, לא דתי, הם באים ומודיעים בשבת. אין מה לעשות, לצערנו. יותר, לא. לצערנו, גם כשחייל נופל, אפילו למשפחת דתיים, יבואו בשבת להודיע. לצערנו, כן, יש בזה, יש להם חוסר רגישות, זה דבר שלא טוב, אבל... גם לא טוב, גם זה דבר שהוא גרוע, זה גם יש בזה דבר נוסף. הייתי בלוויה כזו לפני כמה חודשים, במוצאי שבת. שאלתי את החבר, אמרתי לו, מתי הודיעו? זה אומר שבשבת התקשרו לפיליפינים מהבית חולים, והפיליפיני סיפר להם. אמרתי לו, בשביל מה זה טוב? מה סתם היינו בצער כל השבת? אומר, אין בזה שום תועלת. זה לא שיש מה לעשות כבר. זה כבר אין מה לעשות. זה דבר שמן הראוי לא להודיע בכלל. כשקורה משהו בשבת, לא להודיע בכלל. מוציא דיבה, פוקסיל. גם אדם רגיל שמת, למה אנחנו מודיעים? שיבואו ללוויה, שיבואו לנחם. אבל אללה וכי, יש לך עכשיו חבר בחוץ לארץ, למה תספר לו שמישהו נפטר? מה יצא מזה? מוציא דיבה, הוא כסין. הוא לא יבוא ללוויה, נכון? הוא לא יבוא לנחם. שמה תספר לו? אלא, אבל אם הוא רוצה שמישהו יהיה ליד המיטה. אפילו לפעמים לקרובי משפחה מדרגה ראשונה לא לספר. עד כדי כך. כשסבא לי היה חולה, אח שלו נפטר, נעים. נפטר, לא הודיעו לסבא. סבא לא ידע. כי המצב שלו לא היה טוב בריאותית. בשביל מה לא הודיע לו? אם הוא לא יכול לשבת שבעה, אם לא, רק להחמיר את המצב הרפואי שלו, לכן לפעמים לא מודיעים. זה עדיף. אלא, אבל אם, נו, רוצה שהבן או מישהו ילך לנפטר, תשמור עליו שלא יעשו שם בבר מינה, לבית חולים. לא עדיף שידע? זה משהו, כשיש מציאות שהוא מיד ירוץ, הוא גר במרחק הליכה מבית החולים, והוא ירוץ להגיע לבית החולים, לשמור שלא ינתחו, או להיות עם הנפטר ולקרוא תהילים וכדומה, בסדר. אבל לפעמים זה לא עד מה שמדובר. יש מישהו עם הנפטר, ומודיעים לכל המשפחה, הולכים, שולחים, באים, לפעמים ברגל, לפעמים דרך גוי או משהו, מודיעים שהאבא נפטר. של מה זה טוב? סתם לצייר אנשים בשבת? הם בזה שום תועלת, זה דבר שעשו. כל מה שאמרנו לגבי החיילים, כל זה, כשאין בזה תועלת. אבל לפעמים החייל צריך מנוע דם. ואותו החייל יש לו סוג דם נדיר. בדרך כלל, או מינוס, או פלוס יש, מינוס אין. אם האדם הזה יש לו סוג דם נדיר, ולאבא שלו, או אמא שלו, או האחים שלו, יש את אותו סוג דם, באותה משפחה, בדרך כלל, הסוג דם דומה. האבא והאמא הם אלה שנותנים את הסוג דם, בדרך כלל, או אותו דבר, או דומה, הרבה פעמים יכולים להציל חיים. זה לא רק בני המשפחה, גם אדם זר. עכשיו, הוא נמצא במאגר של אותם התורמים של אדם הנדיר, מתקשרים אליו, צריך מנה דם, תבוא להציל. שם שיעלה לאוטו, ויסע, ויגיע, ויתרום דם. שלא יחזור עם האוטו, לחזור, לא יתירו חזרה, בגלל שבדאורייתא, רק בדרבנן יתירו חזרה, אבל שהוא יבוא ויסע עם האוטו, אפילו בהלוך, כל עוד זה פיקוח נפש, צריכים את המנה דם כמה שיותר מהר, זה יהיה מותר לו לתרום את הדם. הוא מגיע לבית החולים, מה יעשה עם הרכב? יכבה את האוטו? לא. בירושלים, אני יודע שבבתי החולים יש גוי שברגע שנכנס אדם דתי בשבת, מיד ירוץ מאבטח גוי, ו... הוא יוצא עם החולה מהאוטו, מיד לוקחים לו את האוטו, ושואלים אותו רק שאלה אחת, לאיזה מחלקה אתם הולכים? אבל לילדות נגיד. הוא הולך, חונה את האוטו בחניה כמו שצריך, נועל את האוטו, סוגר אותו, הכל, מגיע למחלקת ילדות, לעמדה של האחיות, שם את המפתח שמה, אומר להם,
שלהם, זה עכשיו הגיעו חולים, זה שלהם. מוצא שבת, אתה מגיע, מבקש מהאחות, איפה המפתח שלי, הגענו בשבת עם האוטו, מביא לך את המפתח. זה בירושלים. לא בכל הארץ מתכוננים בצורה הזו, שם, מה יעשה? אומר סבא, אסור לכבות את המנוע. למה? רגע, רגע. יוסי, רגע. רגע. אומר חזון עובדיה, אסור לכבות את המנוע. למה? כשאתה מכבה את המנוע, אתה, למה מכבה? לחסוך כסף. שלא יתבזבז דלק. לא התירו איסור דרבנן בשביל לחסוך כסף. כך כותב בחזון עובדיה. באור לציון הביא פתרון. זה מצוי ברכבים הידניים רק. ברכב שלי אין קלאץ'. ברוב הרכבים היום אין קלאץ'. אתה מגיע, הזזת את המות הילוכים בין לניוטרל או לפארקינג או לא משנה איזה, זה יעצור. אבל המנוע יישאר דלוק. חכם מציון אומר, כשאתה עוצר את העצירה האחרונה בשביל החולה, אתה חייב לעצור בשבילו, נכון? הוא לא יכול לקפוץ מהאוטו. אז מותר לך לעצור. הוא אומר, אל תעצור בבריקס. תעזור את הקלאץ'. תעזור את הקלאץ', האוטו יקפוץ, נכון? ואז הוא מכבה. קיבית את האוטו. זה פתרון שהביא חכם בן ציון, אומר, אל תלחץ על הברקס, תלחץ על המצמד, על הקלאץ', ואז האוטו נכבה. רגע, זה טוב לידני. כמעט ואין היום רכבים כאלה. עכשיו, יש בעיה אחרת, וזה מה שיוסי אמר. אני פעם, הגיסה שלי הייתה צריכה ללדת, היה ראש השנה 3 ימים. חמישי בשישי שבת, ואני ביקשתי מחבר רכב. ואני יודע לשחק בכל הדברים של הרכב, אמרתי לאבא, אמרתי לו, יש לי פה רכב, אם יצטרכו לנסוע בחג או שבת, אני אקח אותם. שנגיע מהר, יותר מהר מאמבולנס וכו'. אמרתי לו, מה אני מחבא באוטו? איזה מנורה שתגיד לי, אני יכול לחבות, אני יודע הכל. אמר לי, שום מנורה, אל תיגע, חוץ מהמנורות הפנימיים של תוך הרכב, את התאורה של תוך הרכב תחבא, כל השאר אל תיגע. אמר לי, אתה תיסע בלילה בלי אורות? סכנת נפשות. תיסע אפילו ביום בלי אור ברקס? מסוכן. לכן, אל תיגע בכלום. טוב, אני אגיע לבית החולים. מה אני אעשה? אומר לי, אם יש שם שומר ערבי שיקח את האוטו, תן לו שיקח, יחנה, יביא לך את המפתח. אם אין שם שומר ערבי, אתה מוריד בפתח בית החולים, הולך וחונה את הרכב בחנייה, לא להפריע לאמבולנסים, להיכנס ולצאת. אתה לא יכול לחנות בפתח של המיון את הרכב ולהשאיר אותו שם. אחרי זה אמבולנסים צריכים לבוא. תחנה בחנייה, תדומה מנוע, ותסגור גם את האוטו. אמרתי לו, אבל תמיד אמרו לנו שאסור. אמר, אני אשאל אותך שאלה. כמה בני 14, 15, 16 נמצאים בבית החולים? או כמאושפזים, או כמבקרים. מלא. אמרתי לו, יש. הוא אומר, מה בחור בן 15, 16 רואה לכם מונה? מה הוא יעשה מיד? ייכנס, יתחיל לנסוע, נכון? כשהוא ייסע, אין לו רישיון, הוא לא יודע לנהוג. זה סכנת נפשות. פיקוח נפש, גם עליו וגם על הסובבים. לא רק הוא, גם על הסובבים. לכן אבא אמר, תכבה וגם תנעל את האוטו. גם לנעול את האוטו. זה, אני חושב שגם סבא היה מודל לשאלה הזו, אם אין מציאות לשמור על האוטו, אין אפשרות להישאר ליד האוטו. לפעמים הגעת, אתה הנהג, והגעת עם היולדת ועם בעלה. שם אתה יכול לעמוד ליד האוטו. למה תעמוד? עד צאת שבת. תעמוד. אל תעשה איסור בגלל שאתה לא יכול לעמוד. זה כבר לא ביקוח נפש. אמרתי לך, בירושלים אני יודע שזה, הם יודעים. שירושלים ברגע שמגיע רכב, אח שלי נסע בשבת. הגיע עם אשתו ללדת, אומר, איך שהוא נכנס, רץ אליו מאבטח, לקח את האוטו, הכנה לו את זה, שם את המפתחות במחלקה של היולדות. הוא אומר, מוצא שבת, באתי לקח את המפתחות. זה, בירושלים אני יודע שזה קיים. בשאר הארץ אני לא יודע. נניח ואין לך מי, אין לך מישהו. עכשיו, על ידי גוי, זה יהיה שבוד לשבוד, במקום הפסד גדול, יהיה
מותר, אם זה על ידי גוי. גם אם אין לך עכשיו גוי מיד, עוד 5 דקות יגיע הגוי, אז אל תחבא. תעמוד ליד האוטו עד שיבוא הגוי. זה הכי טוב, זה עדיף. אבל לפעמים אין ברירה, כשאין ברירה, כמו שאמרתי, יהיה מותר מדין פיקוח נפש. מה שמותר לחובש לחזור עם האוטו לבית, אנחנו נלמד את זה לכמן, יש הלכה שהתירו חזרה, עטו הליכה. מה הפירוש? אם אנחנו לא נתיר לרופא לחזור לבית, הוא גם לא יבוא. אם אנחנו לא נתיר לחייל לחזור לבסיס, הוא גם לא יצא לשמירה, נכון? אבל בזה מה התירו? התירו רק איסורי דרבנן. טלטול בקרמלית, או דברים מעין אלו, תחום שבת דרבנן, זה התירו. אבל איסורי דאורייתא לא התירו חזרה עטו הליכה. גם אם הוא יגיד לי, אני לא ילך יותר אם אתה יתיר לחזור עם האוטו, אני לא, אל תלך. אל תחזור עם האוטו, אין לך שום יתר לחזור עם האוטו. עכשיו, אם יש לו נהג גוי, זה נהיה דרבנן, יהיה מותר לו. כל הבתי חולים בירושלים מעסיקים נהגים גויים שמחזירים את הרופאים והאחיות כל שבת לבית. מחזירים אותם, זה מותר, זה דרבנן, זה התירו להם, חזרה, עטו הליכה. אתה שאלת לגבי החופשים. לגבי החופשים שמותר להם לחזור לבית, זה תלוי. כשזה בליל שבת הקריאה, והוא כונן שבת, ובדרך כלל כל שבת יש לו 4, 5, 6 קריאות, אם תגיד לו לא לחזור עם האוטו, הוא עכשיו יצא פה מרמות א', הלך לרמות ב', נתן שם טיפול למישהו, מרחק של רבע שעה הליכה, תחזיר אותו לבית ברגל, הוא יחזור ברגל. אבל אחרי כמה שעות תהיה קריאה, הצלת חיים. עד שהוא יגיע לאוטו, עד שהוא ילך לקריאה, הוא יגיע למצב של סכנה, מצב של פיקוח נפש. לכן התירו לאותם החובשים לחזור לבית עם הרכב. אבל אם יש לו קריאה בזמן סעודה שלישית, 10 דקות לפני השקיעה, הוא סיים קריאה 10 דקות לפני השקיעה, שם נגיד לו, אל תחזור עם האוטו. לא, מסתבר שבחצי שעה הזו כבר לא יהיה לו קריאות, שלא יחזור עם הרכב בשבת עצמה, שלא התירו בגלל זה איסורי שבת. מה שהתרנו, כשיהיה לו עוד קריאות. אבל כשלא יהיה לו עוד קריאות, או הוא יודע שהתורנות שלו נגמרת, הוא עד 8 בבוקר יש לו תורנות, כונן שבת. 8 בבוקר זה, הוא יותר לא מקבל קריאות. זה יעבור לאחרים, לא אליו. הוא הלך קריאה אחרונה ב7:30, 7:45. שהקריאה זה לא רק אליו, באים 2-3. זה כי יש כמה ארגונים. אז זה לא טוב. כן, אבל כולם באים בשביל מה? היות, ולא כולם יודעים, אין להם קשר, זה כמה ארגונים מקבילים, כל אחד הגיע כדי לעשות פיקוח נפש. אבל כשאני מתקשר, אקבל עזרה, אני רוצה רק אחד. אני מבין, אבל הם באים כדי להציל חיים. היות והם באים כדי להציל חיים, זה מותר. הם לא יודעים אחד על השני. כי בכל ארגון הם לא מתואמים. יש מד"א ויש איחוד הצלה. באיחוד הצלה כשהוא יוצא, הוא מודיע, יצאתי, זהו, יותר לא יוצאים. הוא מודיע בקשר שלא יצאו אחרים. הוא אומר, אני יצאתי. אבל יש גם מד"א, גם איחוד הצלה, ולפעמים יש עוד ארגון הצלה, ארגון נוסף. אז הם באים מכל ארגון, בא לך אחד. ואיך הם יודעים? את הקריאה הם מקבלים, אבל להודיע שהם יצאו, לא נותנים להם להודיע. אז נהיה את התקלה הזו, אין הרבה מה לעשות, אבל מצד שני, הם עושים פיקוח נפש. מעבר לכך, אם הם הגיעו למצב של החייאה, אחד לא מצליח. צריך עזרה. צריך סיוע. לפעמים אתה רואה, הם עובדים על בן אדם אחד, באים עם תיקים וכל, אבל 4 ו-5 עובדים על בן אדם אחד. מתחלפים ביניהם. במיוחד אם הם בהחייאה, זה מאוד קשה. לא, גם אם יש מכשור, ההחייאה היא דבר פיזי, ולפעמים הם מתחלפים. אי אפשר לעשות 15-20 דקות עד שיבוא הטיפול נמרץ, לעשות את ההחייאה ככה בלי יותר מדי. זה לוקח זמן, לכן זה היתר שלהם לצאת. אבל לחזור, אמרתי לך, אם זה סוף משמרת או משהו כזה, אני אגיד, לא, אל תחזור. תשאר פה עם האוטו, אתה באת להצלת חיים, כן?
לחזור עם האוטו, אסור לך בעצם יום השבת. היה פיגוע מאוד גדול בתל אביב, בשבת. כל הכוננים של בני ברק נסו לפיגוע, הלכו להציל חיים. שם היה אסור להם לחזור. הרבה מהם השאירו את הרכבים בזירה של הפיגוע. למה? וחזרו, כי הם לא כונני שבת. הם לא היו צריכים להיות כונני שבת. רק בגלל אירוע רב נפגעים הקפיצו אותם. חזרו ברגל מתל אביב עד בני ברק. אין שם תחום שבת, תחום שבת אין בעיה. הכל יש רצף. אבל זה מה שהם עשו שם כדי... לא היה להם יותר לחזור. אם זה היה אמבולנס של מדע שיש לו פעילות במשך כל השבת, זה מותר לו, אבל כונן עשו. זה מפריע, הם לא יכולים לחוד באמצע הכביש, הם יכולים לסדר את זה במקום שחנייה. עוד פעם, להפריע באמצע הכביש זה עניין של דוח, זה לא עניין של סכנת נפשות. אם עכשיו יחנה פה בכניסת שבת רכב, יחסום נתיב שלם. קרה משהו? שלא ייסעו. אין איסור. גם זה לא חוסם את הכביש לגמרי. זה בעיה שהוא יקבל דוח. זה לא סכנת נפשות. אני מסכים איתך, אם הם חסמו את כל הכביש... הוא לא מעציר חיים, למה שיקבל דוח? מה? הוא לא מעציר חיים, למה שיקבל דוח? הוא מלכות, הרישה, מהרה, תעקר וכו'. זה אל תשאל שאלות. אומר רב שלמה זלמן אוירבך, בשמירת שבת כהלכתה, אם החולה מבקש ספר קריאה, צריך להביא לו או לא? אומר לו, כל מה שקשור לרפואה שלו, יש בזה הגדרה של ידעו ודעתי. אבל אם הוא רוצה סתם בקשות, הוא רוצה עכשיו איזה אוכל, רוצה איזה ספר קריאה וכדומה, זה לא קשור לרפואה שלו, בזה לא צריך להביא לו, אפילו לא איסור דרבנן. לא התירו את כל איסורי דרבנן בשביל החולה. התירו דברים שקשורים לרפואה שלו. מה שלא קשור, לא התירו בשבילו. ארוך השולחן אומר שמה שהתירו זה רק אמירה לגוי, אבל לא כל איסורי דרבנן. לעומת זאת, כף החיים, סבא והרב אוירבך מביאים שכל איסורי דרבנן מותר לעשות בשביל החולה, אם זה לצורכו, לצורך הרפואה שלו. אבל אם זה סתם, כמו שאמרנו, לך תביא לי ספר קריאה, זה לא צורך הרפואה, בכגון זה יהיה אסור שאפילו לא לומר לגוי. זה כבר... אין, לא התירו בכגון זה לעשות, אפילו יש לי גוי שיביא דרך הקרמלית או משהו כזה, מקום שאין בו עירוב, יהיה אסור לומר לו. איזה ספר? יש, אנחנו נלמד, סימן שינזיין, אם זה סיפורי צדיקים מותר. סבא, מה אפילו איתו?